יושב ראש המחנה הדמוקרטי כבר נמצא כאן, שלום לך חבר הכנסת ניצן הורוביץ. עוד לא חבר כנסת, לשעבר ולשעתיד. לשעתיד כמובן, תודה על התיקון מבחינתנו כולה, אנחנו כבר בכנסת הבאה. מורן רוצה לגעת עכשיו באיחוד מפלגות הימין או אחר כך? רק בקצרה נאמר שממש בעוד פחות מחצי שעה התחדשו שם השיחות בניסיון להביא לרשימה גדולה אחת בגוש, עדיין מורכב, יש עדיין מחלוקות. אולי נמשיך אחר כך. טוב, נמשיך אחר כך ונדבר עכשיו על מה שקורה מחלוקות בגוש השמאל, מה שנקרא, נגיד לך שוב שלום, ניצן הורוביץ. אצלנו יש פחות מחלוקות. פחות מחלוקות? ששמנו את המחלוקות בצד ועשינו חיבור. עשיתם חיבור, אבל חיבור חלקי, כי הנה למשל חבר הכנסת איציק שמולי, שכן היו קריאות מצדכם להצטרף למחנה הדמוקרטי, בחר להישאר במפלגת העבודה. אובדן? תראי, בסוף אמיר פרץ, מפלגת העבודה, בחרו שלא לעשות חיבור בשמאל וללכת בדרך אחרת. שמעתי את זה מאיציק פה אצלכם ברעיון, ואני שומע באמת הרבה מאוד מוכזבים ממפלגת העבודה, שבאים ורוצים להצטרף אלינו ולתמוך, כי הם חושבים שהדרך שמפלגת העבודה הולכת היא דרך לא נכונה. אני עדיין מאחל לאמיר פרץ ולשמולי בהצלחה, אבל אנחנו הולכים בדרך שלנו, שהיא דרך של גוש, שהוא גוש אלטרנטיבי אידיאולוגי לימין. הוא לא רק איזשהו משהו שהסתפח לממשלת נתניהו, שיזחל ברגע הראשון. זה מה שהם יעשו? הסתפחו ויזחלו לממשלת נתניהו? תשמעי, איך אני יכול לחשוב שלא? הרי בתקשורת, כמה וכמה פעמים הם אמרו שאם לא יהיו כתבי אישום נגד נתניהו, אז הם יצטרפו לממשלתו. איך אתה מסיק את זה? הם אמרו לך את זה? לא, אני שמעתי את זה ברדיו, אני שמעתי את זה במור קולם, מה שנקרא. ולכן זה דבר שאני חושב שהוא מסוכן. אני חושב שזה דבר בסיסי בבחירות האלה להבין מי יישב בממשלת ביבי, מי עלול לחלץ אותו מהחקירות ומהשחיתויות, ומי יהיה אלטרנטיבה לנתניהו וייתן כאן אפשרות לשלטון אחר. אז אתה בעצם מזהיר את הבוחרים מזה שאם הם לא יצביעו למחנה הדמוקרטי אלא למפלגת העבודה, הם עלולים לתרום את קולם לנתניהו. אלא לכל מפלגה אחרת. שלא תתחייב שלא לשבת בממשלת נתניהו וימין. אנחנו בינתיים היחידים, המחנה הדמוקרטי, שמתחייבים לא ללכת עם נתניהו, אבל זה לא רק עניין פרסונלי נתניהו, לא ללכת לממשלת ימין. אם אנחנו רוצים כאן שינוי, אנחנו באים בתור שמאל, אנחנו רוצים שינוי. אז אם אנחנו מצטרפים לימין, אז מה השינוי? אז בוא נחדד רק את הדברים על מפלגת העבודה, ממה שאתה מבין, להערכתך הם ינהלו מסע ומתן עם ראש הממשלה, אם הוא יבחר נתניהו, ואפילו יצטרפו לממשלתו. אני מאוד מקווה שהם לא יעשו את זה, אני מאוד מקווה שכחול לבן לא יעשו את זה. אבל אתה חושש שכן? אני חושש, כן, אני חושש בהחלט. ומי שבינתיים אומר בצורה הכי ברורה שלא ילך בכיוון הזה, ושהקול שלנו הוא קול בטוח לא לנתניהו ולא לימין, זה המחנה הדמוקרטי. תגיד, אני רוצה לשאול אותך, האם כבר ויתרת על חיבור נוסף או צירוף נוסף של ציפי לבני לדוגמה? את יודעת, אני הייתי הראשון. אני חושב בכל המערכת הפוליטית שקרה לחיבורים פוליטיים, בטח בשמאל. עשיתי את זה עוד לפני הבחירות הקודמות. רצינו לעשות חיבור עם מפלגת העבודה, אמיר פרץ כאמור, בחר בדרך אחרת, טרק את הדלת לחיבורים. הלכנו על השמאל, על הקטע האידיאולוגי, הערכי, אלטרנטיבה רעיונית. והצלחנו לעשות את זה במחנה הדמוקרטי, ואני חושב שההצלחה מוכיחה את עצמה. אבל אתה לא עונה, אם היא תרצה להצטרף, האם המקום הראשון הוא אופציה עבורה? אז שוב, אני לא מתעסק בדברים היפותטיים, כי אפשר לתת רשימה ארוכה מאוד, ואם זה, ואם זו, ואם זו. אבל אפשר להגיד, אני פתוח, אני אשמח אם היא תגיע. אנחנו פתוחים להכל, כפי שאני הוכחתי אגב עד עכשיו, שאני פתוח לכל מה שמגדיל ומחזק. יש לערך מוסף? בוודאי. אבל תראי, צריך, אנחנו יצאנו לדרך, אתמול ועידת מרץ אישרה כמעט פה אחד את החיבור של המחנה הדמוקרטי. אנחנו כבר, יש לנו מסגרת שאנחנו פועלים בה, הקמפיין שלנו כבר מתחיל להתגלגל, התוצאות בסקרים מדברות בעד עצמם, ואנחנו כבר שם. איציק שמולי קרא לכם, אמרת ועידת מרץ, איציק שמולי קרא לכם מרץ ורבע למחנה הדמוקרטי. איציק שמולי קרא הרבה דברים ואמר הרבה דברים, אני חושב, בשבוע האחרון. תראה, אני רואה את התוצאות. לקחנו שלושה גורמים, מרץ,
לקחנו את ישראל דמוקרטית של ברק ואנשיו, יאיר גולן ואנשים אחרים, לקחנו את סתיו שפיר, עוד אנשים מפלגת עבודה, לקחנו את התנועה הירוקה, לקחנו גורמים רבים וחיברנו אותם למחנה הדמוקרטי. וזה משהו שלא עשו בשמאל כבר הרבה מאוד זמן. השמאל תמיד היה רגיל להיות כזה מוכה עם הראש למטה, לדשדש, וכל הזמן אם הייתי יושב פה, נגיד, אני חושב שישבתי פה לפני שבועיים, אז שאלתם אותי, אבל מה, אתם על סף אחוז החסימה, ולמה שלא תתחברו? הנה התחברנו, הנה עשינו את זה, ואני חושב שהתוצאה מדברת בעד עצמה. אתה יודע, יש תמיד סכנה של שחיקה, ככל שמערכת הבחירות מתקדמת, ואם כבר הזכרנו את איציק שמולי, גם הוא אומר, הם יחזרו בסוף לגודלם הטבעי. אז בגלל זה אנחנו נעשה קמפיין, שהוא קמפיין נשכני, וקמפיין שלא מתבייש. תעשה קמפיין לצרף את אמיר פרץ אליכם, ואז אתם... את הקמפיין הזה כבר עשיתי, עכשיו אנחנו נעשה קמפיין. אבל זה סיפור מת? עכשיו, תראי, אני מסתכל קדימה לבחירות. תראי, יש לנו... אנחנו מגישים רשימות ביום רביעי חמישי, הבחירות עוד חודש וחצי. חמישה שבועות מעכשיו. אין זמן. אנחנו צריכים לצאת לדרך בקמפיין. הציבור שלי, הציבור שלנו, התומכים של המחנה הדמוקרטי והמצביעים הפוטנציאליים רוצים שניתן בראש. הגיע הזמן לעשות קמפיין החוצה ולהפסיק להתעסק בכיסאולוגיה. אבל עוד יומיים, נכון שכחול לבן עכשיו רדומים, אבל עוד יומיים המפלגות הגדולות יתחילו לשתות אתכם כבר לא בקשית, אנחנו מדברים על, על צינורות. במיוחד שליברמן אומר, אני אמליץ כנראה על ראש המפלגה הגדולה יותר. איך תתמודדו עם זה? עם קמפיין חד נשכני שפונה להרבה מאוד אנשים. את יודעת, בבחירות האחרונות הרבה מאוד אנשים נשארו בבית. אחוזי הצבעה היו די נמוכים יחסית. אנחנו רוצים להוציא אותם מהבית. וזה אתה עושה כשאתה מראה אלטרנטיבה. שאתה אומר, אני לא כחול לבן, מפלגת נמנמת, יושנת כל היום, ככה רדומה כזאת, נינוחה כזאת. אנחנו עושים משהו אחר, יותר נשכני, ואני חושב שהשותפים שלנו, גם סתיו שפיר, וגם אהוד ברק, וגם אנשים אחרים, יכולים ויודעים איך לתת בראש ולעשות קמפיין טוב. ניצן, השאלה שלנו, האם המבנה הזה ישמר כפי שהוא, או שאנחנו יכולים לראות, אתה יודע, אותך בונה עליו קומות? מה שאת רואה זה מה שיש. הסיפור מפלגת העבודה מת, כי יש עוד יומיים עד סגירת הרשימות, לכן אנחנו מתעקשים. אני אומר לך, כל השבועות האחרונים התעסקו בהמון ספקולציות, אם תזכרי איזה שמות נזרקו ואיזה קומבינציות עפו. בסוף עשינו את מה שעשינו, שהוא חיבור נכון, ואנחנו הולכים בדרך לבחירות. אבל אתה לא מזמין את אמיר פרץ להצטרף. אני עשיתי את המהלך מול אמיר, באמת הלכנו כברת דרך הכי רחוקה שאפשר מול מפלגת העבודה. מפלגת העבודה בחרה בדעה צלולה, בראש מפוקח, ללכת בכיוון אחר, לחתוך ימינה. הוא אמר את זה במפורש, הם רוצים להביא בוחרים מהימין. אתה חושב שזה אפשרי או שזה מסלול התאבדות כמו שאמרנו? אני לא מתעסק בזה. אני יש לנו את המחנה הדמוקרטי שלנו, ואנחנו הולכים בדרך שלנו, ויש לנו את הקמפיין שלנו, ושלכל המפלגות האחרות יהיה בהצלחה, אנחנו אומרים דברים מאוד ברורים. אבל אתה חושב שאולי הוא לא יצטרף אליכם בגלל שאלת אגו? אתם כל הזמן שואלים אותי, ומה, ואם הוא יצטרף, ואם הוא יצטרף... זאת פוליטיקה, זאת פוליטיקה. מה זה מראה? שאנחנו עשינו דבר מוצלח, ורוצים לבוא אלינו אנשים. שזה בכלל המצב הטוב להיות בו. שבאים אליך מאשר שאתה מנסה לדפוק על דלתות ולהצטרף לאחרים. אבל אתה יודע, הסיפור הזה היה הסיפור של השבוע שעבר, המחנה הדמוקרטי נגמר, כולם פרגנו על זה שסוף סוף בשמאל יש גם ייחודים. זה הייחוד הסופי? יותר מזה לא יהיה? תראי, אנחנו, אני לא יודע מה יהיה, אני שוב... יש עוד יומיים וחצי, זה לא שאלה היפותטית לחלוטין. זהו, אז את יכולה להסיק את המסקנה בעצמך, אני לא יודע, אין שום דבר קונקרטי על השולחן, אם אתם רוצים לשאול באופן קונקרטי, שום דבר קונקרטי, מה שאנחנו עושים עכשיו, הבוקר, אנחנו עוד מעט עושים ישיבת קמפיין ראשונה, בעצם במתכונת החדשה, אנחנו יוצאים לדרך, אתם תראו את זה תוך יד, וזהו, הקמפיין רץ. כיושב ראש המחנה, אתה ניסית לברר עם אהוד ברק, אם יש לו כוונות לכהן כחבר כנסת, אם הוא בכלל מעוניין בפרק הבא הזה? תראה, יש לנו רשימה מאוד יפה של אנשים ונשים, באמת מוצלח מאוד, אני חייב להגיד, ומבחינתי, כולם שהם ברשימה, כולם יהיו חברי כנסת. אני לא בודק אחד-אחד מי כן ומי לא. כל מי שברשימה, הוא מופיע ברשימה, הוא יהיה חבר כנסת. רצה הבטחה לכהונה כשר, הוא לא קיבל כזאת, אבל זה על השולחן. תראי, מה שעל השולחן זה איך, ואני אומר לכם את זה, אנחנו עכשיו עם הפנים החוצה. ומה שיש בחוץ זה שלטון ימין שדורך לנו על הראש. אנחנו עכשיו מכוונים לשם. ומה שהיה במסע ומתן ואת כל הגלגולים אחורה, את יודעת, אין לי יותר זמן לחפור ולראות מה היה אחורה, אני מסתכל מה קדימה. אגב, ממשלת אחדות ביחד עם המחנה הדמוקרטי בא בחשבון? ממשלת אחדות? כחול לבן, הליכוד והמחנה הדמוקרטי. אמרנו ואפילו כתבנו את זה.
ואפילו את תראי את זה בצורה יותר חדה בקמפיין שלנו, שאנחנו בממשלת ימין לא נשב. אני לא מחפש פה, אני לא מתחפש, חבר'ה. בניגוד לכל מיני פוליטיקאים אחרים שאומרים ככה דברים מועמומים, אם לא יהיו כתבי אישום או תחת כתב חשדות או כל מיני מין... לא, אני אומר לא נתניהו ולא ממשלת ימין, אנחנו רוצים משהו אחר. פשוט תבינו את זה. כשאנחנו באים כאלטרנטיבה אידיאולוגית... לא, כי כבר היו כאלה שאמרו לנו את זה לפני הבחירות האחרונות. אז תשמחי עליי. אוקיי, כמעט אמרתי שוב חבר כנסת. ניצן הורוביץ, יושב ראש המחנה הדמוקרטי. בוקר טוב לכם. תודה רבה, בוקר טוב.